יותר, יותר, יותר ויותר גדול, כל הזמן באים לשתות. כן, באים עוד. זה פנורמי. פה יש עוד איזה חיה מוזרה פה, אבל היא לא, ממש לא, היא רגועה, שקטה, לא אוכלת, לא שותה, נשארת במיטה בבוקר. זה הלודג' שלנו, החנות. פה חדר אוכל. שם חדר אוכל בצד השני הבריכה. פה הבריכה, ובאמצע פה החדר אוכל. מיד אחר כך המכפסת. ואני סופר, מגמר את הסיפור, והנה. ממש יפה פה. אנחנו מגיעים עוד מעט לסוף הנהר, יש רק חיה אחת שאנחנו ראינו את השיטה. נמר, ייתכן שאנחנו נראה אותם אחרי צהריים או מחר בבוקר עם קצת מזל. איתי כבר לא רוצה לראות שום אריה כי נמאס לי, הוא פשוט כל כך רגיש, היה קשה לו מאוד הבוקר עם הסיפור של האריות. נספר לכם את הכל בסוף. הנה יש עוד פה, מגיעים עוד. כולם רוצים לשתות. החיות פה מתחלפות. קבוצות, קבוצות.